לאחר שאתמול בערב פורסמו חלק מההסכמים, קיימנו התייעצות הבוקר עם הרב גפני והרב ליצמן והחלטנו לקיים את הישיבה המשותפת כדי לטכס עצה איך להתמודד מול הסכנות הגדולות. לפני 73 שנים, כשקמה המדינה, בן גוריון הבין, ואבות המדינה הבינו אז, שכדי לקיים חברה משותפת, חייבים לסכם על סטטוס קוו, שלפיו יחיו חרדים וחילונים, דתיים, ספרדים ואשכנזים, כדי לשמור על זהותה היהודית של מדינת ישראל. נבלה נעשתה בישראל. הרבה שנים אני בכנסת. אני לא זוכר נייר כזה של התרסה כלפי השמיים, התרסה של כל הקדוש והיקר לעם ישראל. הזכויות שלנו שיש לנו כאן בארץ הזאת, שיש כאלה שטוענים, היינו בחוץ לארץ, היינו במרוקו, היינו בפולין, היינו בכל המקומות האלה, למה באנו לפה? למה באנו לארץ ישראל? באנו לארץ ישראל מכיוון שהתורה אמרה שזה שלנו, שהתורה אמרה שיש לנו זכות על ארץ ישראל, שזה הבית שלנו. הניירות האלה, הנוראות, הניירות האלה שעכשיו מסתובבים פה אצל כולם, לא שבת, לא גיור, לא חינוך, לא תורה, לא טהרת הייחוס, שום דבר, כלום. חוק המרכולים והכל עם פירוט ועם מדויק, ככה באופן ברור, מה רוצים לעשות כאן. הכל מסתובב, הכל זה התרסה כלפי שמיה, התרסה שאין לנו חס וחלילה חלק באלוקי ישראל. אני לא זוכר נייר כזה. היו ימים שלא היינו בקואליציה, לא נורא, היינו באופוזיציה. ואמר נכון הרב דרי, לא הייתה ממשלה שהעיזה לעשות דבר כזה, אפילו עשירית מזה. אנחנו הלכנו עם נתניהו. לא היה מושג, אפילו בתקופה שהוא הלך לקואליציה עם ברית האחים הזאת של לפיד ושל בנט, שהם רשעים מרכב. שהוא הלך לברית הזאת, לא העיזו לעשות דברים כאלה. עשו כן, דברים שפגעו בנו, אבל לכתוב דברים מהסוג הזה. אנחנו נעשה שמיים וארץ, את הארץ והעולם, על ההתנהלות הזאת, יש כיפה, שמי לכתחילה ידענו שזה מה שהוא רוצה. הוא רוצה שתהיה ממשלה שהיא ממשלה אנטית, לא ניתן את זה בשום מקרה, תהיה מלחמה על קוצו של יוד. לא יהיה שום דבר שהוא יוכל לעשות, הרשע הזה, שהוא שותף של ההסכמים האלה. איזה חילול השם, יבוא ויטיל וטו, אנחנו זוכרים ב-2013, איזה וטו, למזלנו עוד נתניהו היה ראש ממשלה, גם אז אתה, אל תדאגו לנו, יושב בשמיים ידאג לנו, יושב בשמיים ישחק למו על הדיבורים שלכם, על השטויות שאתם חושבים שאתם קונים אותנו בזה. לא ניתן בשום פנים ואופן לפגוע באיזשהו נושא של יהדות או במה שקשור לציבור הדתי, לציבור החרדי, שממשיך את המסורת היהודית, שממשיך את החינוך היהודי. לא ניתן לפגוע אפילו במילימטר. נלחם על הכל יחד. גם ש"ס, גם יהדות התורה, וגם שותפים אחרים שאנחנו בהמשך הדרך נשתף איתם פעולה כדי להיאבק, להוריד את הממשלה הרעה הזאת מן הארץ. אנחנו, יהדות התורה, הבטחנו שלא נלך עם לפיד, לא נלך עם ליברמן, לא נלך עם בנט. אנחנו עומדים בזה חד משמעי.
ואני מבקש לא להאמין מה שדובר קודם, שהם הולכים לשמור על סטטוס קוו. הם לא חולמים לרגע אחד לשמור על סטטוס קוו, כי יש לו שם רוב מסיבי נגד הסטטוס קוו שם, כל השותפים. הוא גם לבד, ברגע שהוא חתם הסכמים כאלו, הוא לא בסטטוס קוו. מה ההבדל בינו לבין? דבר אחד, הוא לובש כיפה. אני קורא לו להוריד את הכיפה. אני חושב שיהיה מוגזם, הוא מבייש את הכיפה שהוא לובש. אני חושב שזו חוצפה גדולה. אחרי שהוא חתם על כל הדברים מה שהוא עשה כרגע, הוא צריך להוריד את הכיפה. לפחות שכולם יבינו שהוא רפורמי, לא אחר מרפורמי לבד. כפי שנאמר לכולנו, אנחנו נרדוף את הממשלה בגלל היידישקייט, אבל אני רוצה להיות עוד דבר קטן. אנחנו ברוך השם בסוף הקורונה. אמרנו את הקורונה. נכון? 4 מקרים היה אתמול בלילה. כן, ברוך השם. אני שואל את אלו שלא שומרי שבת. חלילה, חלילה וחס, אם יהיה עוד פעם איזה התפרצות. על מי הם הולכים לסמוך? על לפיד? שהוא אמר שלא יהיה חסון ואף פעם לא יהיה חסון? הוא יכחיש בכלל, הוא אמר שביבי מוכר את כגימיק בכלל. על בנט הוא עושה, שהוא רק בקורת הכתב, אני ורב דרי ישבנו בכל מיני קבינטים, חבל הזמן מה שהיה שם איתו. לפחות את הכרת הטוב יש לנתניהו, שהוא מונע אנשים שפצועים, הרוגים, והוריד את זה וחיסל את הקורונה. זה אני מדבר, אם רוצים לדבר על גשמיות. אני מדבר גם על רוחניות לגבינו, שאף אחד לא ימין להם שלא יהיה הפרת הסטטוס קוו, ואני קורא לו לא לבייש את הכיפה ולהוריד אותו. תודה.